חברים, כאן אני בסרטון. יש לי סטנדרט היומי. בואו נראה מה יצא לי. נדיר. טוב, יצא לי איזשהו שטות. אוקיי, אז אם אתם שואלים למה אני שומר כאן את זה, נכון, אני בתהילה פה. אז כשיצא דמות אני אפתח את הכל. הנה גם אני עם דיינמייק שמרתי פה קרדיטים על דמות שתצא. טוב, איזה דמות אני אשים? קודם זה המפה שאני עומד לשחק בה. טוב, אני אשים פשוט את ריקו. אוקיי. יש פה רפס שאני לא יכול להגיע אליו. מה רפס עושה כאן? אני קפוץ. אוקיי, רק שם לא. טוב, אולי אני אשים את דיינמייק למפה הזאתי. לא מקס דיינמייק. איזה משחק. אוקיי. מקווה שאין עד הטיימר שאתה יכול לפגוע בי. יש לי עדיף באבל שאני יכול לפגוע בה. אוקיי, עכשיו באבל. אני גם צריך לקפוץ. לא קולט. אוקיי, אני ברחתי להם. האמת דיינמייק טוב למפה הזאת. הוא הרג אותי. הוא הרצוץ הזה. טוב, מקום שלישי זה טוב. קיבלתי משהו? לא. טוב, אני אשאר עם דיינמייק. איך שלא קוראים לו. אני אהבתי את הרקע שעשו. אוקיי, ויש לידי דיינמייק. אני רוצה להרוג אותך. תן לי להרוג אותך דיינמייק. אוקיי. אני הרגתי אותו, לקחתי לו את הפאוור-אפ. אוקיי, אני הרגתי את ריקו והוא הרג אותי, איזה באסה. יש לי קווסטים. טוב, אני אחליף. אני אשים את בוא נשים את שלי. יש פה מלא דיינמייקים באותו סקין. אוקיי, יש כאן לא, אל תהרגו אותי. תיזהרו להרוג אותו, זהר ממני באז זהר ממני. לא, מה זה? מה זה שטות האלה המפה הזאת? למה שמתי באמת את המפה הזאת?
אוקיי, אני קופץ לב. לא, לבאסה. אוקיי, לפחות קיבלתי כאן קווייס. והנושא שלי לא דמות טוב, על המפה הזאת. איזה מפה אני אשים? כדור בראולר. בוא נשים את מייזי בכדור בראולר. ומישהו הצפה בסרטונים הקודמים שלי, יש לי את כל הדמויות. טוב, הראיתי בהתחלה שאני בתהילה, אז אני לא יודעת אם קראתי את זה. יש לי בדיקה מייזי. אוקיי, אז בדיקה נתקית. אוטיס. אני עוד מעט מת. לא, קפץ עליי. אני משתמשתי כבר בשלושת הגדג'טים. אוקיי, הנה מאוד שמתי. לא, כי תעזר ממני. לא אוהב אותי, כי זה לא היה לי גם גאדג'טים איזה באסה. קבלו את זה עכשיו כי תקפוץ עליי. אני אגיד לא! איזה באסה, הפסעתי. אוקיי, אני הפסעתי עכשיו. אני אחליף דמות, למפה דמות. ותתגר להשים. לא. אני אשים את סופיה. מי שראה את הסרטונים הקודמים שלי, יש לי ל-19 או 18 או 20 סופר טעינה לדמויות. אוקיי, יש כאן תדאג פער על סופיה ואיתי יש ברי איך קוראים לו? ביירון. קבלו את זה. זה מרפא לי את החיים שאני פוגע בכם. אוקיי, זה כבר לא. השתמשנו בגאדג'ט כדי לרפות חיים שפוגעים. מה אתה עושה? אני רואה שהוא מרפא חיים, אבל למה הוא לא לוקח את הכדור? זה שחקנים. אוקיי, ניצחתי. אוקיי, מה זה היה? זה בטוח. קבל את זה. אל תדאג, ראיתי, רק רציתי לשים גול. תן לי קצת לשים גולים. אומייגאד, איך אני לא מת? איך אני לא מת, תגידו לי. אוקיי, והנה שמתי גול. אני 400 גביעים עם סופיה ואני רק RG2 איתה. טוב, אני נשאר בכדור בראולר כאן. די בקבוק. יש פה את בבל שיכול לעשות לנו צרות. בבל היא דמות טובה. לא, איך הם רפו אותי? אוקיי, שחקנים טובים. מה אנג'לו עושה? עד עכשיו הוא אפילו לא עשה לאף אחד בנגד אחד. לא. טוב, לפחות הרכי את בבל. למה יש שם גלידה?
אוקיי, בבל כאן עושה לי, היא צריכה ללמוד שהיא עומדת להיהרג. גם אתה מיסטר פי, תלמד קצת. והנה הגודל שהוא. איזה בס. הסכינים שלהם מטורפים. ברי, די. תנו לי להרוג אתכם. הבבל הזאת מטורפת, היא יודעת מה להשליח את הבועה. אוקיי, זה בס. נראה לי אני אחליף את דמות. איזה דמות אני אשים? אני אשים את דן. יש פה גם את הסקין חדש לדגבנים מספיק יהלומים. ואמא שלי מרשה לי לקנות יהלומים. היא קונית לי רק כל עונה. טוב, נתחיל למשחק. יש איתי קרל וקולט. למה שמו פה כל כך הרבה? אני ארוג את כולם פה. עכשיו אין כאלה. אוקיי, הם שבורים. רק שם יש. חשבתי שכל ירוג את כולם. די. אני לא הסתכלתי על החיים שלי. צריך לרפות חיים עם המכות שלי. בוא לכאן קולט, אני ארפא אותך. מה? נחקר לסם שם גול בזמן שקולט הציק לנו. לא, איך הוא הרג אותי? אוקיי, יש פה גם איך שלא קוראים לזה נוד. אוקיי, ג'אנט הזאתי מעצבנת, אוקיי. תתכונני למות ג'אנט. את תמותי בקרוב מאוד, ג'אנט. כן, חזרתי לחיים. שלי זאת שתי פעמים ברצף טעות אישיות. לאן קל לבעת את הכדור? די כל... אוקיי. יש פה את הג'אנט הזאת. תביאו לי את הכדור. איך ג'אנט? זה היה על הקו. למסור לי את הכדור. אוקיי. בינתיים עדיין אני מזכיר לכם זה 1-0. אוקיי, אני יודע שלא היה לה שיקול לסיבול. טוב, אני ניצחתי. שתי פרדרופים. אוקיי, נדיר. אני אוחס עם 4. וואי, ושוב. זה כלום. יצא לי רק שטויות. תכתבו לי בתגובות מי הבא שאני אעלה לרמה 1. אני חושב שזה יהיה ספראוט, כי היא רמה 10 אצלי ואני רוצה להעלות אותה ברמה 10 עם סופר תמונה. או שאני אעשה לבול, יש לי סופר תמונה, אני עובר לי לאו. אם אני אראה אותו רמה 11 יהיה לי גם יותר קשה. טוב, אני רוצה להחליף דמות. אני אשים את של... טוב,
וכמה מפות. בקבוקי תרבות השפה, יופי, בקבוקי רע. אוקיי. לא ראיתי את השחקנים כל כך, אבל מה אכפת לי? יש פה גיין מצפין. די, אל תהרוג אותי. איפה שלי שלהם? לא יודע איזה דמות עוד, נראה לי שלי. לא, זה קולט. או שזה, אני לא יודע מאיפה שם. עתיתי שם את פוקו, אבל זה לא עוזר. תמסור לי את הכדור, אני אהרוג אותו. כמעט הרגתי אותו. יופי, עכשיו מקס הרג אותו. תשימו שם גול. יש. ככה מקס משחק כאן טוב. יש לך מזל שאני יכול לראות רחוק. לא, כמעט אותי גול. מה קולט הזה? קולט הזה עושה כאן לא טוב. יש לי שובת עינה ואולתי. אני צריך להשתמש בזה טוב. והנה הם שם גול. יש פה גול מעצבן. לא, אני גרוע. טוב. זה נראה לי המשחק האחרון לסרטון. והנה, שוב ראיתי אותו. שימו גול כבר. לא. תנו לי לשים לכם גול. הם לא מוותרים אלה. טוב, נראה לי זה יהיה תיקו. יש חמש, או שיהיה או איזה מהלך להארכת זמן. זה המשחק האחרון שרתם פה. טוב, יש לך מקס. לא. זה בסה. טוב, נעשה כאן עוד משחק. בואו נעשה משחק אחרון. קרואו. מטרופים קרואו. יכול להיות שתראים את הטובים ואז זה נהיה גרוע. אוקיי, יש להם. פרימו דיינמייק ונאני. ותהיה שם חוק וקולט. אין להם דמויות כל כך נדירות. אני דמות יותר נדירה מכולם פה. תמסור לי את הכדור. תודה. והנה, שמתי פה. בין שתיים. אוקיי. לא, אל תקפיא אותי. תקפיא אותי. הבחור הזה. איזה. מי שלא רואה, יש לי את הסקין אחד הנדירים לקרוא. עלה לי הנחה במקום 299 150. לא באמת הייתי מפזבז 199 בשביל ככה. לא. אוקיי, הרמנו שם את כולם ותשימו שם גול. הם לא שמו גול. בבקשה, נקפוץ על כולכם. תן לי את הכדור. לא, נני, אל תעשה כאן בושות לסרטון.
לא עשינו גול. לא, איזה באסה. אלה שתיים ממש קצת חי. טוב, נראה לי יהיה כאן עריכת זמן. אני לא ידעתי כאן את אל פרימו. יש לי סופר טינה. לא! איזה באסה. אוקיי, קיבלתי קווייסט. טוב, זה היה סרטון היום. נסיים את הסרטון עם סטארדור. נראה לי קוראים משהו גרוע. אוקיי, צריך רק נדיר 10 קרדיטים. אפשר לקבל ככה מנדיר. טוב, זה היה סרטון היום. מקווה מאוד שנהנתם. יאללה ביי.